בוקר, שמי עופר אבוטבול. אני שושנה שמואל אפנס. המטרה לשמה הגעתי לקליניקה זה הייתה בגלל שסבעתי מכל מיני דיאטות שניסיתי, וכל פעם שהייתי נשבר, הייתי מתחיל לאכול כמו חזיר, כל מה שבא ליד בצורות מפחידות, והגעתי למשקל של באזור ה-103 קילו, והרמתי דגל לבן לעצמי, אמרתי, די, נמאס לי, רוצה לשנות את צורת חיים, זה גם גרם לי לעייפות, להירדם בספה בערב ליד אשתי, שגם לזה התחיל לי מהעס על זה שאני נרדם למול הפנים. אחד הסיבות שגרמו לי להגיע לפה זה שהרגשתי באופן טבעי שפתאום קשה לי לשרוך את הסרוכים, הגודל של הכרס שהייתה פה, הפריע לי להגיע עם הידיים לסרוכים ולשרוך אותם. אז הייתי ממציא כל מיני שיטות, הייתי עובד ככה וקושר את זה וזה שיטות, יפה. כן, הייתי ממציא שיטות. בסוף אמרתי לעצמי שאין ברירה וצריך לטפל בה. הגעתי עקב בני דודי אפנס, שהוא הגיע לקובי עזרא, דרך האינטרנט, הוא חיפש משהו לכתב את הגוף. משהו בריאותי, לאכול טוב ולהיות קצת בכושר. וכשהוא הגיע אליך, אז התחלתי לראות נתונים טובים. בשבועיים הראשונים הוא ירד 2% בשומן, והוא היה אוכל ומקפיד ושומר ממש, ואחרי חודש הוא בעצמו לא האמין על עצמו שהוא ירד משומנים שהיה לו קצת בבטן, שהוא רצה לרדת. וככה הוא המשיך במשך חודשיים וחצי, ותמיד הוא אמר לי, אמא, את חייבת ללכת לקובי. את חייבת, אין. אמרתי, אוקיי, אני חייבת את זה לעצמי ואני אעשה את זה. כשאני רוצה משהו, אני מיישמת. והגענו לכאן בעצם. והגעתי למעשה. ואז התחלתי לחפש באינטרנט ומצאתי את דוקטור יעקב עזרא. והגעתי אליו. באמת, כיצד חווית את ההליך של דייט וול? את השיטה, את התזונה, את ה... בכלל, איך היו החוויות שלך? בשבועיים הראשונים, אחרי התפריט ואחרי קצת התרגילים וההליכות שעשיתי, ראיתי המון שינוי. מבחינת השומן אחוז, שירדתי 2% בשבועיים הראשונים. כן, שזה היה מאוד יפה, נכון. מאוד, מאוד, זה נותן לך את הפוש של להמשיך הלאה. כשאתה לא נתקע, וכשאתה ממשיך הלאה, כיף לך יותר, ואתה עוד שבועיים, ועוד שבועיים, והשבועיים האלה, בשבילך זה כאילו תהליך שאתה חושש ממנה שלא ירדת, אבל כן ירדת, ושבשבועיים הבאים ירדתי 1.5%, ואחרי עוד שבועיים ירדתי גם 2%. נכון, וכמה ירדנו במותניים? ובסך הכל ירדנו 25.5 סנטימטר. בחודשיים מלבד. בחודשיים. היעדים היו קודם כל לרדת במשקל. לחזור למשקל שהייתי לפני הצבא, הייתי שוקל באזור ה... 70 קילו, אני יודע שהיום זה די קשה להגיע למשקל הזה, כי אנחנו לא צריכים לגבור פעם, אבל להוריד כמה שיותר, לחטף את הגוף במקביל, לחיות נכון, לחיות בריא. גם בחול וגם הצלחת בדיאטה. זו התמונה שכאילו שהצטלמתי השבוע, וזה מלפני שהתחלתי את התהליך, זה בערך לפני חודש. מדהים, אם נסתכל על הפנים, כאילו בן אדם אחר נראה. כן. מדהים. ואשתי הרזה לידי, היא תואבת ביס אחד כל החיים, זהו. לכן היא גם רזה ככה, תשמע. היא לא יודעת, לא מפרקת עוגות. כן. אני מאוד מאוד מרוצה, אני כבר אחרי חודש וחצי הורדתי כבר 10 קילו, גם באחוזי שומן. באמת, תוך כמה זמן השינוי הראשוני שחש בגוף, שראית? בשבועיים הראשונים. מה הרגשתי? הרגשת בבגדים שינויים? הרגשתי בגוף, הרגשתי הקלה בבטן, הקלה קצת בגוף, והיה לי קל יותר, ראיתי יותר קלילה להליכות, קצת לספורט, אחרי חודש זה עוד יותר, לאט לאט זה נתן לי את הפוש. וזהו, כשחזרתי, אז אנחנו רואים עכשיו ירידה של 3 קילוגרם כמעט במשקל. ומה אמרו לך שקרה? העובדים שלי שבאו וראו אותי אחרי כמעט 10 ימים שלא הייתי, הם כזה קפצו, אמרו, מה זה, השארת חצי מחוץ. באמת, תוך כמה זאת ראית שינוי ראשוני בגוף? נראה לי בשבועיים הראשונים. נכון, כבר בשבועיים אנחנו איבדת עד 2.5%, משהו כזה, נכון? 2.5%. והאם אתה רואה שינויים כרגע בבגדים, ביגוד, חגורה? בטח, קודם כל החולצה הזאת שעליי לא הייתה עולה, והמכנסיים גדולות עליי. כאילו מרגיש שאני יורד, וזה עוד ירד, אז בוא נגיד, כרגע לא מחליף את המלתחה. את המלתחה, אבל מה שכן, יש מלתחה ישנה, עם מידות יותר קטנות, שעכשיו הן שמחות שהן עולות עליהן. אז החלפתי את המלתחה כאלה. אני לדעי גם, או המכנסה, אני לדעי, אתם רואים,
רואים פה את את ההתרחבות של התפר, מרוב שהיה נכנס היה מתוח כל הזמן והולך להיקרה. או המעיל הזה שלא היה נסגר עליי בקושי, שקניתי אותו אני התלבטתי אם לקחת אותו או מידה אחת יותר גדולה. אז הכל משתנה, שווה את המאמץ. למי שמתחיל את התהליך, אני בהחלט ממליץ המאמץ שווה. אתה מקבל תגובות מהסובבים, חברים, משפחה, מה אומרים? קודם כל אומרים שאני נראה מדהים, יאללה תפסיק עם הדיאטה, אתה לא צריך עוד, אבל לא יעזור לאף אחד, כי ברגע שאני נכנס לפה, אז זה לא יוצא משם, והכי כיף זה עם אשתי, כאילו שהיא מתלהבת, ואף פעם לא העירה לי, אף פעם לא אמרה לי, תאהב אותי איך שאני אגע ומגיע 200 קילו, למרות שבלב ליבה היא משקרת לעצמה, אבל וואלה כן, הביקורות מסביב, והבנות, וגם בעבודה, ובחורות, וזה, חזק את הרגע. מה אמרות? סתם ככה. שמע, בעבודה יש שם יש בנות שוואלה נדמו, כאילו וואו, איך ירדת, איך אתה נראה טוב, תתתה, אפילו דיבורים מאחורי הגב שלי, שאני לא נמצא, שחברים בהם ספרים לי ומדברים עליי, אז אתה יודע, אחד ועוד אחד. שמע, השמנה לא מתאים לאף אחד. שיבוא בן אדם ויגיד, וואי, אני שמן ואני נראה הכי סקסי, אני אגיד שהוא שקרן, ואי מה לעשות. זה בא ביחד. הייתי בחו"ל בקייב, ופתאום אני קולט תמונה שלי, יושב בספסל, שצילמו אותי, יושב ככה רגל על רגל, ושותה קפה, נענעתי, החיים יפים. אז מה יוצא דופן? אני יושב רגל על רגל, שלפני חודשיים שהתחלו את התהליך, הרגליים לא יכלו לעלות אחת על השנייה בכלל, מרוב שהם היו פה אבות כאלה, אי אפשר היה לעלות את הרגל אחת על השנייה. אתה יכול... היה צריך מנוף. עכשיו רגע, יש לי שאלה, אתה שמת לב, בוא נגיד, לפני זה היה תקופות שלא יכלת לעשות את זה בעצם? לא, אי אפשר היה. כלומר, מה? היה פה עוד שכבות של שומן, הרגליים היו נורא אהבות, ואז אתה לא יכול להרים אותם אחת על השנייה. פתאום אתה כזה בשיא הקלילות כזה, מרים את הרגל, שם אותה, מניח אותה, הכל טוב. יפה, יפה. ואיך היה בטיול? ואני שם לב בטיול, שפתאום אני ישבתי ככה בטבעיות, okay. כאילו שזה רגיל אצלי, ומישהו צילם אותי, אני רואה בתמונה ש... כאילו, לא שמתי לב שזה באופן טבעי ישבתי ככה, אבל שנים לא ישבתי ככה. וואו. שנים. מעולה. הייתי שוקל טנק 113 קילו, והורדתי קרוב ל-43, כן, 43 קילו. תחשבו ממידות של אקסטרה אקסטרה לארג' לפתאום למדיום, אז זה... עולם הוא לא, כאילו, היו חברים ובנות שכאילו, לא מכירות אותי כשמן מאוד, ופתאום באתי להם בפנים ואמרו, מי זה? והיו אומרים להם, וואלה, זה אופן, מי? אופן השמן, הבלון הזה? כן, אופן השמן, הבלון הזה, שהיו הוא מכן. מה, לא זיהו אותך בעצם? בטח, לא זיהו אותי, לא זיהו אותי בכלל. בחדר כושר יותר קל לי. אוקיי, אתה מבין. אני מתאמן כל השנים, ופתאום אני רואה שיש תרגילים שהם יותר קלים לי. יפה. כלומר, אתה מתאמן בעצם שנים, ולאחרונה אתה מרגיש בעצם עוד יותר שיפור. יותר קל. יפה. קודם כל, מה דעתי? קודם כל, אחלה בחור, אמיתי, לא מבטיח הבטחות שב, שמע, בוא תהיה אצלי, תוך שבוע, שבועיים, אתה מוריד 20 קילו. הוא פשוט בא, אומר, אופן, בוא, אני אתן לך לאכול נכון, בריא, בצורת קינה, ותראה איך לבד התוצאות יגיעו. וזה באמת קרה, וואי, אני אוכל כל 3-4 שעות, אני לא אוהב. גם שקובי אומר לי, אני תאכל כפי ובדיך, אבל יש שלבים שוואלה, די, הבטן לא רוצה לקבל עוד, כי גם מצטמקת וזה. הקושי להגיע לסרוכים, ולבצע את הפעולה של הקשירה. זה קשה, זה... ועכשיו מן הסתם, אחרי... אם נגיד היית עושה את זה, ואתה מסיים את זה, אתה מרגיש כאילו איזה מאמץ עשיתי עכשיו, כאילו... מקסים ומקסים, אמיצה בחום, באהבה, אין דברים כאלה. אני מאושרת יותר שזה בסביבה הקרובה שלי, ליד הבית שלי. קל לי להגיע, אני מגיעה מהר. כיף לי, כיף לי ממש. אבל באמת, הוא בונה תפריט לפי מה שאתה אוהב. לא נותן לך דברים פתאום הזויים שזה, ולא פתאום אומר לך, שמע אופן, שמע, אתה הולך קונה את זה וזה וזה וזה, ואתה מגיע לאיזה תפריט למשך שבוע באלפי שקלים, אלא כל שמותם לכיס, מאכלים, באמת, מהיום יום ולא דברים שאף פעם לא אכלתי.
ומומלץ בחופתי. אני פתאום קולט את עצמי שאני קושר נעליים וכל מיני זוויות שקודם לא יכולתי לחלום עליהן בכלל, וזה כאילו כמו שהיית ילד, זה טבעי, הרי זה כמו לרכב על אופניים, אתה לא שוכח את זה, אז אתה יושב כזה פתאום וקושר את הנעל, ואז אתה אומר, רגע, קודם לא יכולתי לעשות את זה. ואתה עוד היית, איך אמרת לי, קצין בצבא איש חיר, מה שנקרא. איש חיר, כן, כן. אולי מילות סיכום? אני נהנית מכל רגע, וכיף לי, וממליצה בחום לכל חברה, לכל חבר שאנחנו נראה, אם זה משפחה, אם זה מכרים, אם זה חברים, אם זה בעבודה, בכל מקום. אנחנו נעשה הכל, שהם יגיעו לכאן ויהיה להם כיף. אתמול היית, סיפרת מה? אתמול הייתי בחדר כושר, ואחר כך היה לי ניקוי אבן אצל הרופא שיניים. אז בתור בן אדם ששקל כמעט 100 קילו, בחיים לא אמרו לי את מה שאמרו לי אתמול, שתיזהר ויש בחוץ רוח, תשים אבנים בכיסים שלא תעוף. מומלץ בחום, באמת, כאילו אני לוקח מהביקורים האלה אצל קובי הרבה דברים. והרבה טיפים לחיים האמיתיים. הנושא של תגובות של חברים, של אנשים, של חברות. שאמרו לי שרזיתי והתחטפתי, ובזכות זה, שהם רואות שאני... אבל באמת, שפו. מעולה, מעולה. תודה רבה. בכיף קורה. מעולה. רגל. אני לא יכולתי לשבת ככה, וזה היה מפריע לי. אתה מפריע.